ליוצר אבי לוי, אנחנו מזמינים אותך לרקוד איתנו. לא תקצבי לי את החיים אם תעזבי לעולמים, כבר אסתדר בנפרד, רק תעזבי אותי לעד. רוצה לחיות את החיים כמו שהמליצו חברים, ליהנות ממה שנותר, כי לא הרבה זמן נשאר. בינתיים זה לא נורא להיות מבולבל, אחת הולכת ואת חוזרת, זה הרבה פחות קל. לאחרים עושה טובות, בשביל עצמי הרבה פחות, כזה סוג של בן אדם, בשביל אחר רק יפגדם. עכשיו את הלקחים מפיק, עשיתי בשבילך מספיק, כי גם אני בן אדם, רוצה לצאת לראות עולם.